מתכבדים להתחיל את הערב בהרצאה שאין מישהו שיכול לטעמי לתת הרצאה יותר טובה על בעצם כלכלת ישראל בשנת 2010, ואני מאוד מאוד מודה לדוקטור יוסי בכר, יושב ראש בנק דיסקונט, שנמצא איתנו כאן. יוסי בכר, דוקטור יוסי בכר, רואה חשבון, נשוי לאורית שנמצאת איתנו כאן, אדריכלית במקצועה, פלוס 4 ילדים, בוגר אוניברסיטה העברית לכלכלה וחשבונאות. דוקטור יוסי בכר נושא את הדוקטורט שלו מאוניברסיטת ברקלי במימון, מרצה באוניברסיטת קולומבו יוניברסיטי בניו יורק, היה שותף מנהל של ארתור אנדרסן בישראל, לשעבר מנכ"ל משרד האוצר, ומי שבעיני רבים כלכלת ישראל החזקה והיציבה בשנתיים האחרונות של סערה עולמית, הרבה בזכות הרפורמת בכר המפורסמת אותה הוא הוביל. יוסי בכר, יושב ראש לשעבר של הוועד המנהל של אוניברסיטת חיפה, וכיום יושב ראש בנק דיסקונט. יוסי, אני מאוד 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 שמח שאתה איתנו פה. בבקשה. ערב טוב לכולם. עם כזאת פתיחה קצת קשה לחיות לציפיות האלה. אני משתדל בכל מקרה, בכל מאודי. אז תודה ערן על ההזדמנות להופיע פה. כמו שאתם יודעים, אנחנו נותני החסות לוועידה הזאת מספר שנים, עוד לפני שאני הגעתי לבנק דיסקונט, ואני מקווה מאוד שאת השותפות הזאת נמשיך גם בעתיד. לא צריך לספר לכם על העבודה הנהדרת עושים ערן והצוות שלו בוועידה הזאת שמתקיימת מדי שנה, ובאמת מהווה מוקד לכל מי שמתעניין לעשות עסקים בתחום הנדל"ן. גם אנחנו בבנק דיסקונט, כמו שתראו עוד מעט, מאמינים מאוד בכלכלת ישראל, מאמינים מאוד בסקטור הנדל"ן. אני אדבר על חלק מהדברים פה, אבל כמו שאתם יודעים או לא יודעים, אז אני אספר לכם. אני היום בעצם מצד אחד מופיע פה כיושב ראש של בנק, מצד שני כמנכ"ל האוצר לשעבר. אז אם נלך לכיוון של מנכ"ל אוצר לשעבר, אני זוכר שבזמנו כשהייתי באוצר בא אליי מישהו וסיפר לי שהוא מאוד קרוב, לא חשוב לאיזה שר אוצר, שזה אתה נבחר, והסתכל קדימה ואמר, עכשיו כבר יהיה לי טוב. ניסיתי להסביר לו שלהיות מקורב לשר אוצר לא עוזר. זאת אומרת, אם הוא היה מספר לי שיוסי גורדון כבר צוחק פה, אם הוא היה מספר לי שהוא קרוב לראש אגף תקציבים, או לסגן שלו, או לרפרנט, הייתי אומר לו, שמע, יש לך סיכוי. אז אותו דבר בעניינים של יושב ראש. אני פה, את היושב ראש אצלנו שהולכים לעשות הרצאות, מי שרוצה לעשות עסקים, תמר, אתי, זאב, איתם עושים עסקים, והם באמת עושים עסקים מצוינים, ואנחנו באמת מאוד מאוד גאים בצוות שלנו, גם בתחום הנדל"ן, גם בתחום המשכנתאות, זאת אומרת, גם כנדל"ן, ואני מקווה מאוד שגם תעשו איתנו הרבה עסקים. אז כשהזמין אותי ערן להרצות פה, הסברתי לו שאני די מנסה להתרחק, זאת אומרת, אני מנסה למצב את עצמי כבנקאי. אז הוא אמר, בסדר, בנקאי, אתם נותנים חסות, גם תשלם כסף, גם תבוא. אז הנה אני פה, ועדיין איכשהו מחברים אותי למשרד האוצר. אז מה שאני אנסה באמת לתת לכם היום, וניסיתי לעבור, זאת אומרת, עברתי על חלק מההרצאות שניתנו פה, קראתי אפילו כמה עיתונים, הדרך הייתה די ארוכה. אסתכל על מה שנאמר פה כבר בוועידה, ואני דווקא אסתכל יותר על המשק הישראלי באמת, ואתן לכם נקודת מבט של מישהו שהיה פעם מנכ"ל משרד האוצר, ומי שעבר במשרד האוצר יספר לכם שהקטע הזה של להיות פעם במשרד האוצר זה דבר שלא עובר, זה נשאר משהו בוורידים ואתה תמיד זוכר אותו, אבל גם פרספקטיבה של בנקאי. אני אדבר איך נראה המשק היום, ואני חושב שחלק גדול, זאת אומרת כמעט כל מה שקורה היום בשוק הנדל"ן מתקשר מאוד מאוד למה שאנחנו חוזים ורואים במשק הישראלי. אני לא מאלה שיודעים לנבא בדיוק מה יקרה, ואני חושב שהקטע המרכזי בהרצאה שלי ידבר על מה מצב המשק היום, מה הם המגמות ומה אפשר לחזות לעתיד.
איך זה מתרגם לציפיות לגבי העתיד. אני מכיר הרבה כלכלנים שיודעים לדבר על העתיד ברמות ודאות גבוהה, זה יעלה, זה ירד, פריפריה יהיה בסדר, זה פחות. אני פחות בעניינים האלה, גם כאן למדתי מאוד להיות זהיר. אני חושב שאני אתן לכם, אני מקווה, קצת יותר כלים באמת להסתכל קדימה ולעשות איזה שהן הערכות לאיפה כל זה הולך. אז כמו שאמרתי, אני אתחיל בכמה נתוני מקרו, ננסה לשכנע אתכם שלא במקרה המשק הישראלי יש לו את העוצמה שאנחנו חוזים בה כיום, זו תוצאה של דברים שקרו בעבר, מדיניות נכונה, שבאמת, כמו שאמר ערן, בחלק אני יכול להגיד שגם אני הייתי שותף, לא שותף ברמה שאני לוקח קרדיט, אלא שותף כי הייתי שם, התמזל מזלנו, אני חושב, של קבוצה של אנשים שבאמת הייתה בתקופה שניתן היה לעשות דברים, וחלק ממה שקורה היום זה באמת תוצאה של אותו דבר. אני אדבר באמת על אותה מדיניות כלכלית ואיפה אנחנו נמצאים קצת בדשדוש לעומת מה שנעשה בעבר ושהביא אותנו לפה, וכמובן אסיים במבטים קדימה, אשתדל לעשות את הכל בצורה מאוד תמציתית. טוב, אז אם אנחנו מסתכלים היום על המשק הישראלי, אז אני חוזר היום כמעט למקום שבו הייתי ב-2007, שלהי כהונתי במשרד האוצר, ואני אסתכל על המשק, וכמעט כל אינדיקטור שאני אסתכל עליו, הוא אינדיקטור שמראה שיש לנו משק מאוד חזק. ואני אומר את זה בהתייחסות ל-2007, כי גם ב-2007 הרגשנו ככה, וכמו שאתם זוכרים, הרגשנו ג'ברים והיה הכל נהדר, ובא 2008 וטרפה את הקלפים. אז בכל מה שאני אדבר, ואני אדבר על מה שקורה היום והמגמות וכו', תזכרו שתמיד יש, אני יודע איך קוראים לזה, הברבור השחור, אירועים כאלה ואחרים, שיכולים להסיט אותנו לכיוונים מאוד מאוד לא טובים. אבל אם אנחנו מסתכלים היום, וגם בהיבט של אנשים מנסים להעריך מה קורה או מה יקרה בשוק הנדל"ן, לפחות את מה שקורה היום ניתן להסביר במשק שהוא מאוד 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 חזק. אנחנו רואים את זה גם בתוצאות של מדיניות של ממשלה. הממשלה בסך הכל מגלה גם היום, עם כל הסיפורים שאתם שומעים, קואליציוני וכו', מגלה מדיניות די סבירה בנושא של החזקת גירעון ברמה של 4, לפי דעתי שנת 2010 תיגמר בהרבה פחות מ4%. תמיד, דרך אגב, לנהל משק זה כמו לנהל חברה עסקית, כמו לנהל משק בית. אז עכשיו כולם חוששים שהגירעון יהיה יותר מדי נמוך, אז מנסים קצת לבזבז לקראת סוף השנה, חודש דצמבר, ויש מקום אחד, כמו שיוסי אמר לי, משרד הביטחון תמיד יודע לבזבז, אז אני מניח שהגירעון יהיה פחות מ4%, אבל עדיין גירעון סביר. גם הגירעון לשנה הבאה מדבר על גירעון ברמות סבירות, בטח בכל השוואה למה שקורה במדינות המערב, ארצות הברית 10%, בריטניה גם כן סדרי גודל כאלה. גם בנושא של הוצאות הממשלה הרחבה, אנחנו בסך הכל נמצאים היום בחברה טובה. המשק הישראלי, זאת אומרת החלקה של הממשלה במשק הולך ופוחת כל הזמן, וזה אינדיקציה טובה כי בסופו של דבר אנחנו רוצים שמי שיישא בעיקר הנטל במשק זה הסקטור הפרטי, שהוא יכול בעצם לגרום לצמיחה שהיא צמיחה בת קיימא ונמשכת לאורך זמן. ירידה ביחס חוב תוצר. אנחנו בתחילת העשור הסתכלנו על עצמנו ואמרנו, אנחנו כמעט קרובים למצב שלא יכולים ללוות בשווקים הבינלאומיים, שערי ריבית מאוד מאוד גבוהים. תוכנית הערבויות של שנת 2003 באה על רקע זה שלא יכולנו למצוא מקורות למימון הגירעון. היום מדינת ישראל הלכה בכיוון מטה, כל המשקים האחרים שתמיד הסתכלנו עליהם, המשקים המערביים כמשקי מופת, לשם אנחנו רוצים להגיע, מגיעים היום ברמות של 100% ויותר, איטליה 150, אני כבר לא מדבר על יוון ואירלנד שבכלל הגיעו למצבים של חוסר יכולת לעמוד בהתחייבויותיהם, אבל גם ספרד, אנגליה, ארצות הברית נמצאים היום ברמות שהן סביב הרמה הזאת או הרבה יותר. זאת אומרת, אם פעם הרגשנו את עצמנו
מסכנים של השכונה כשהצטקנו על המשקים המערביים, היום אנחנו מרגישים די ג'בארים. ג'בארים, עוד פעם, תמיד תזכרו את הממדים שלנו, זה גם כן חשוב שתמיד נזכור. אנחנו עדיין במידל איסט, משק מאוד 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 קטן, מאוד מושפע ממה שקורה בעולם, אבל אין ספק שאנחנו נמצאים באמת במקום טוב מבחינת איפה שאנחנו נמצאים בנושא של יחס של חוב לתוצר ברמת החוב הלאומי, רק כדי לקבל תחושה, סדר גודל של ריבית שאנחנו משלמים, שהמשק הישראלי משלם בשנה, ריבית בלבד, זה 30 מיליארד שקל, זה פחות או יותר תקציב הביטחון, שזה התקציב הכי גדול, בלי הסיוע האמריקאי, זה המון כסף. והתשלומי הריבית נגזרים מרמת החוב ומההתנהלות שלנו. זאת אומרת, אם החוב יורד ואנחנו מתנהלים כמו שצריך, אז כמובן הריבית על החוב שלנו נמוכה, עוד פעם באנלוגיה מלאה למה שקורה גם בחברה עסקית. מאוד מאוד חשוב העניין הזה של הירידה ביחס חוב תוצר, ומאוד חשוב, כמו שאני אסביר אחרי זה, או אסביר כל הזמן בעצם, גם לשפר מדיניות כלכלית שגורמת לאנשים לחשוב שבעצם כל מה שאנחנו חוזים בו יימשך.